אתם עומדים לראות סרט ממימד אחר. סיפרו לי שהמקום שהטיול השנתי עומד להיות בו הוא עמק יזרעאל. סרקתי את האזור וגיליתי שהוא שורץ בסכנות. אבל אנחנו, כיתה ד' 1, הצלחנו לעבור זאת בשלום. יוחאי, אחד. שנייה. חמש בנות, יוחאי. איתם, 5. לא. הכיתה שלי. הכיתה שלי, לא בחד יכול שעושים אותה, אין לי בעיה. סתם מסתכל. מה אתה צלם? אבל אתה לא יכול להתרחק, אתה יכול להישאר. לטיול יצאנו, כלנית מצאנו, על גבעת הדשא במערב. אל ההר עלינו, את הים ראינו, ומשם ירדנו בדהרה. צב זקן פגשנו בדרך, בית ענקי החזיק על גב, בתהלוכה נהדרת. 1000 נמלים נסעו חגב, בשלולית המים שמנו את הרגליים, על החוף ישבנו בתוך סירה, בחלקת אספסת רצנו בתופסת, כל הלטאות נבהלו נורא. באנו בשורה אל הכרב, רוח שערה ונשבע ענה, שמה בפינה ובפרק, 1000 רקפות כל אחד עשה. אז מאוד עייפנו והבית שבנו, שמש כבר יורדת ומתוחה, רק בתוך הדשא כלנית לוחשת, שובו בשלום ניפגש מחר. למי זה? טבור העולם מסובך כמו שווארמה, רגל פה רגל שם, העין צופיה אל מעבר לים, רוקט בלבה רותחת תחת המזג החם. שוב משלם על אוויר בכסף וירטואל, נקודה קומבינה נע במעגל, שוטף פלוס לך תדע, ואני שם כיפה מברזל, תודה לאל שלא נלך לעזאזל. אולי נטוס לאומן, אולי נעוף באומן, יש די.ג'יי לא יאומן. אני ראשון יקר, זבוד תביא חיבוק, תמיד חוזר הביתה. תפוחה! מה? תפוחה! לאן אתה לוקח את זה? לאן אתה הולך עם זה? זה לא תהיה. כי אני רוצה
חמודה, תשאיר את זה שם, זה כאילו... אמא שלו הביאה חמודה, אבל תחכי אחרי שנתנו להם לאכול. כל הזכויות שמורות לאליאור שמיר, עריכת סרטים במחשב באיכות HD.